מתקפת 7 באוקטובר טלטלה את עולמנו. אלפי משפחות איבדו את היקירים שלהן, הורים נפרדו מילדים, ילדים נותרו ללא בתים. משפחות שלמות איבדו את הכל ברגע. מי שעדיין חווה את השבר העצום הזה כל יום, כל היום, הם החטופים ובני המשפחות שלהם. בסדרת פרקים מיוחדת של אספת הורים, אנחנו ניפגש בכל פעם עם בן או בת משפחה אחרים, וננסה להבין מה מתחולל בראש ובלב שלהם. אנחנו נדבר על הדאגות, על הפחדים והחלומות, על המלחמה ועל התקווה. מירן זיו, אשתו של שלומי. היי. היי אגר. תודה שבאת עד לכאן. אני אעשה הכל בשביל שלומי. אני בטוחה. נציין שאת גרה ממש ליד הגבול הצפוני. נכון. וגם בגזרה הזו עוברים עלייך ימים מאוד מורכבים. לא פשוטים. כן. ובאופן כללי, דיברנו ככה לפני כמה שבועות טובים. דיברנו על שלומי, דיברנו עלייך, נכון. דיברנו על אותה שבת שחורה. ספרי קצת מה איתך ומה עבר עלייך מאז. מה עבר עליי מאז? בתוך כל החטיפה של שלומי, אנחנו גם, נכון, יש את שלומי החטיפה, אנחנו חווים גם לצערי אבל. שלומי נסע בחמישי באוקטובר עם אביו, הבן דודה שלי. זיכרונו לברכה, שהיה מנבט המסיבה, מנהל הביטחון, הוא בעצם זה שקיבל את ההחלטה יחד עם מפקד תחנת משטרת אופקים, לסגור את המסיבה ברגע שהטילים התחילו. הם נסעו יחד מיום חמישי לשתי מסיבות בעצם, לשתי הפקות שהתקיימו באותו מקום. הייתה החלפה בין המסיבות בשישי, הוא הציע לשלומי לנסוע איתו חודש לפני. שלומי בדרך כלל נענה להצעות שלו, הוא מאוד אוהב להתלוות ולעבוד איתו במסיבות מהסוג הזה. אז הם נסעו מיום חמישי בצהריים, הם היו נשמעים כזה בטוב כל השבת, ושלומי בכלל לא אוהב את האווירה של המסיבות האלה. אז הוא היה נשמע בסדר, גם לא דיברנו יותר מדי, לא רציתי להפריע לו. ובעצם ככה דיברנו עוד בשישי בלילה באיזה 12 ורבע. הוא חשב שהלכתי לישון בלי להגיד לו לילה טוב, חלילה. הוא שלח לי הודעה, אם נרדמתי, אמרתי לו שלוש, אני מחכה לטלפון. ובאמת הוא התקשר להגיד לי לילה טוב. וכמו שאמרת, אני גרה בצפון, ביישוב שהוא סמוך גדר. פחות מ-4 קילומטרים, ואנחנו לא יישוב מפונה. ובצפון מטוסים באוויר. אני מסתכלת בטלפון, אני רואה התראות על ירי טילים וחדירות מחבלים. זה היה 7:30. אני מתקשרת אליו, והוא הכי רגוע, אומר לי, הכל בסדר, אל תדאגי. אנחנו פה בפינוי, מסיימים, חוזרים הביתה. במקביל כבר רואים טלוויזיה. חדירות מחבלים, שדרות, ירי טילים. הלחץ מתחיל לחלחל. ואני כותבת לו, אני אומרת לו גם שפה בצפון חיזבאללה לא יתחילו במקביל, ואתה לא בבית. רשמתי לו, אני מתה שתהיו כבר בבית. הוא אמר לי, גם אנחנו. הוא לא ענה לי להודעות. טלפון אחרון 8:15 בבוקר, שאני שומעת אותו מתנשף, אני אומרת לו, לאן אתה רץ? הוא אומר לי, אנחנו בורחים לדבר. ואז ככה נופל האסימון שמשהו קורה. משהו קורה במסיבה ברעים, טלפונים באטרף אליו, לאביו, לינאי שהוא האח הקטן של אביו שניצל מהמסיבה הזאת, לג'ייק זיכרונו לברכה, חבר של שלומי שהיה איתנו ושגם הוא לצערי לא איתנו. וזה איזה לופ כזה שלא נגמר, לנסות להבין מה קורה. במקביל שומעים שיש חדירה שהגיעה גם למסיבה. אני עד לאותו רגע בכלל לא ידעתי את המיקום. אני מבחינתי שלומי נסע לדרום, לא יודעת אפילו איפה, לא שאלתי, לא עניין אותי כל כך. שמחתי על אביו. אני יודעת שאביו ככה הוא בן אדם שהוא בעל שם בארץ, בעבודה שלו. אז אביו הלך למקום בטוח. אין סיכוי שהם הלכו למקום שהוא לא, כן. שהוא לא באמת נכון לעשות מסיבה מהסוג הזה.
ומתחילות גם הידיעות, הניצולים מגיעים למושב פטיש, ניסינו להגיע למושב פטיש, להתקשר, טלפונים, שום דבר. ככה כל היום. הודעה אחרונה שלומי קיבל בערב על 10, כמובן הוא לא קרה, מאז הטלפון כנראה כבר היה קבוי. ההתכתבות מצמררת. כן, כן. ראיתי אותה. ההתכתבות היא מצמררת כי גם ביום חמישי שלפני שהוא נסע, שנייה לפני שהוא יצא, הוא אמר, אמרתי לו, לא יודעת להסבירך. אמרתי לו, מאמי, תשאיר את הטבעת שלך בבית שלא תלך לאיבוד. טבעת נישואים. את הטבעת נישואים, אגב, היא עליי, מאז. הוא פשוט הוריד את הטבעת, את הצמידים, השרשרת שלו, והניח אותם על השולחן ויצא. אין לך איך להסביר את זה. אין לי הסבר, ועוד ככה עבר לי בראש אחר כך להגיד לעצמי, יש לי את הקטע של אמונות וכאלה, אמרתי, וואי, רק שלא עשיתי איזה משהו לא טוב. מה את אומרת? רק שלא עשיתי איזה מזל רע, במחשבה כזאת. וככה לקחתי את הדברים שלו לחדר, ובדרך הוא כותב לי, התבאסתי להשאיר אותך לבד, והבוילר עושה בעיות, שיהיה לך מים חמים, ואני אומרת לו, מאמי, הכל טוב, אני אחרי מקלחת, אני אסתדר, הכל בסדר, אל תדאג. ואני לא לבד. נרשמתי לו, אני לא לבד, אני עם המשפחה שלי, הכל בסדר. והבנתי שכנראה בדרך הוא, אני כל כך מכירה את שלומי שהבנתי שהוא הלך בבאסה, שהוא לא הלך בטוב. אבל ברגע שהוא הגיע לשם, עשה את הסוויץ', נכנס לתפקיד של הסדרן, וככה התחיל לעבוד. וזהו. השבת עברה ככה בניסיונות להבין מה קורה, טלפונים, בתי חולים, משטרות. היה כאוס כזה מטורף פה בארץ ש... כן, אנחנו לגמרי. וזהו. יש איזשהו רגע אחד, שאני מניחה שיש המון, רגע אחד מהיממה הדרמטית הזאת כל כך שהולך איתך? או שהכל כמו איזה סרט זה כזה... זה הכל כמו סרט, רץ, זה הכל כן. כמו סרט רץ, כי זה לא היממה, זה עוד כל החמישה ימים שאחר כך. כן. זה סרט כן. רץ שאת את גם עובדת עצות, את אומרת, נלך לבתי חולים, לא נלך לבתי חולים, אבל אנחנו מתקשרים, ואם היה משהו, בכל זה, אני בכלל באמונה שלמה שהוא מתחבא באיזה תעלה או משהו, ופתאום הוא יצר. ואביו מוגדר נהדר גם בימים האלה. אז מבחינתי גם, אביו ושלומי ביחד, כן. אין מצב שהם נפרדו. אין סיכוי שהם נפרדו, הם ביחד, ואני כל הזמן אומרת להם, אנחנו גרים במרחק של 100 מטר. אנחנו משפחה גרעינית אחת גדולה, אנחנו לא בני דודים, אביו מבחינתי הוא אח שלי. הילדים שלו הם הילדים שלי, הם גודלים אצלי בבית. אז הקשר הוא אחר והוא מיוחד איתם ספציפית, עם אביו ועם אשתו לירון. אז אנחנו מעבירים את הימים ביחד בניסיונות להבין מה קורה להם. כן. כל אחד בדרך שלו, טלפונים, בתי חולים, משטרות, וכלום ושום דבר. וכשהגיעה הבשורה הקשה הזו, ששלומי חטוף. אז הבשורה הזאת תפסה אותי ביום שישי בבוקר. קמתי לבוקר שישי שאמרתי מבחינתי, אני מרגישה את שלומי בבית, בכלל הרגשתי אותו כל הימים האלה. זאת הייתה התקופה שעוד מבחינתי הוא היה נוכח בבית, ורציתי להיות בבית, והרגשתי אותו, וכל דבר שעשיתי מבחינתי הוא איתי. קמתי לשישי בבוקר, כמו תמיד, לנקות, לאפות, חלות, ממש ככה, עד ששתפתי את המרפסת, שזאת המשימה שלו, מגיעים אליי מהצבא. ולא נעים לראות שמגיעים אלייך צבא ואמבולנסים. אז את ישר הולכת לגרוע מכל, את רוצה או לא רוצה. אבל בסוף נתבשרתי שהוא ככל הנראה חטוף. וככה לקח לי קצת זמן להירגע, כי אמרתי לעצמי, בואי תעצרי, יכול להיות שזה גם מה שרצית. אם הוא לא יצא כל הימים האלה מאיזשהו ביוב או שיח, אז זה מה שרצית, כי הסיכוי שהוא חי הוא יותר גדול. כן. עכשיו את מרגישה אותו אגב?
אני תמיד מרגישה אותו, אבל יש קצת הבדל, כבר נהיה לי יותר קשה בבית, כי החיסרון שלו בבית עכשיו הוא יותר גדול. אז הקושי הוא עצום. הוא מתעצם, זה לא נהיה יותר קל הדבר הזה. זה לא נהיה. כן. כמה שהבית שלי היה המקום הבטוח שלי בהתחלה, בחודשיים הראשונות, הוא הפך להיות מנוכר לי. וזה הבית שלי. אני מחפשת כל סופי שבוע לא להיות בבית. כן. כי הסופי שבוע הורגים אותי. תארי לי שבת כזו, באמת. אנחנו מתכוננים לשבת מיום חמישי. וזה הכל ביחד. כל מה שאני מספרת זה אני ושלומי ביחד. את יודעת, בתקופה הזאת אני מגלה שיש לי בעל באמת נדיר, שאין כאלה, אין כאלה בדור שלנו. מה גילית? זה לא מובן מאליו שהוא עוזר לי בכל דבר. זה לא מובן מאליו שעל כל יום, יום האישה, יום אהבה, הוא ייתן, גם אם זה בשוקולד ופרח, אבל הוא ייתן את תשומת לב. הוא נותן אותה גם בלי קשר. אנחנו תמיד נפרדים בבוקר בנשיקה, חוזרים הביתה נשיקה, הולכים לישון ביחד. אין זוגות שהולכים לישון ביחד היום. ברמה כזאת, הוא קם איתי בבוקר, גם שהוא לא היה חייב, בשביל לשבת ולשתות איתי את הקפה. אז בחמישי הוא עוזר לי לנקות, ואני... מאמי, איזה עוגה אתה רוצה? ובשביל לא להטריח אותי, לא בא לי שום עוגה. אבל תן לי לעשות בשבילך משהו. לא, בשביל לא להטריח אותי, הוא לא יגיד לי מה בא לו. אפילו אם יבוא לו. וזה שישי בבוקר, הוא בשלו, בזולה שלו, בכיף שלו, אני בבית. שישי ערב זה ארוחת ערב משפחתית, או אצל המשפחה שלו, אצל המשפחה שלי. שבת בבוקר, תלוי במזג האוויר, שבת חורפית, אנחנו במרתון סרטים וסדרות. שבת שהיא קיצית יותר, אנחנו מאוד אוהבים לטייל ביחד. אז זה ממש שבתות שלי ושלו. כן. מה עושים בתקופה הזאת? יש ארוחות שישי? לא. אין ארוחות? לא, אני לא מסכימה. אני לא מסכימה שזה יקרה. אמא שלי מזמינה את האחים שלי שאני לא נמצאת, כי בכל זאת יש לה נכדים. אז את זה אני... לפחות ככה, את יודעת, גם אומרת, אני לא אהיה בבית שההורים שלי יהיו עם הנכדים שלהם. אז אין, אני לא מוכנה. מבחינתי, עד שהוא לא חוזר, לא יהיו ארוחות שישי, וכבר פסח מתחיל להיכנס לראש. כן, כן. את חוששת מזה? מאוד. מאוד. את אמרת לי בשיחה שהייתה לנו, לפני כמה שבועות, אמרת, אין לנו ילדים, ושלומי ואני זה העולם אחד של השני. וזה משפט שכמובן ככה מאוד תפס אותי וטלטל אותי, וככל שדיברת אז וככל שאת מדברת היום, אני כל כך יותר ויותר מבינה את עומק הקשר, את עומק החיבור, כמה אתם קשורים אחד לשנייה, כמה אתם קרובים. מאוד. אני מניחה שזה חסר בצורה כואבת. אנחנו... בן דוד שלו אמר לי, זה זוג דביק אתם. אנחנו דביקים, מאוד. אנחנו חושבים שאנחנו בשנה, שנתיים הראשונות לנישואים שלנו, שאנחנו נשואים 14 וחצי שנים. כן. לא יום ולא יום, ועברנו לא מעט. ואותנו זה לא אפיל. להפך, זה רק חיזק אותנו. את מדברת על ניסיונות בעצם עברנו, לעבר ההורות. לגמרי, עברנו 6 שנים של ניסיונות בעצם להביא ילדים. ב-2012 נכנסתי להיריון. בעזרת טיפולים. וזה הריון שלצערי נאלצנו להפסיק. בשלב יחסית מתקדם. כן, זאת הייתה הפלה בשבוע 20. וואו. כן. כבר ידענו את מין העובר, ממש ככה, את יודעת, עברנו כבר חלק מהבדיקות המוכרות, והיה איזשהו סיבוך בלב של העובר, אז לא הייתה ברירה.
ולצערי, הפלה הזאת היא בעצם גרמה לסיבוך אצלי. כן, לצערי, זיהום ברחם, ושנה לאחר מכן ניתוחים. כן, ברמה כזאת. אבל לא התייאשתי. לא התייאשתי. והייתי באטרף של טיפולים, באטרף, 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 וזה כל הזמן up ו-down, up ו-down. יש את הימים האלה של ההמתנה בין הבדיקת דם של ההיריון עד התשוב. זה לא ימים, זה ימים לדעתי, אני כבר לא זוכרת לצערי, אבל ההמתנה הזאת היא לראות, צלח, לא צלח, ואז כל יום זה עולה, זה יורד, זה לא... זה משהו מטורף, אבל... זו טלטלה גדולה. נורא. משהו מרכבת הרים. וכן, זה היה במשך 6 שנים. ההתחלה זה גם לא הייתי בכלל נקלטת. ואחר כך כן הייתי נקלטת, אבל זה לא היה מתפתח. ב-2017 ככה הייתה לי הפלה גם כן שהסתבכה קצת. ולאחריה אמרתי, די. אני אקח לעצמי קצת פסק זמן. באחד ההשפוזים שלי גם אחת הרופאות אמרה לי, ככה היא נתנה לי כזה כמו, כזה עוררה אותי כזה, אמרה לי, הנה תראי מה הלחץ שלך עשה. זה עזר לך במשהו? תראי לאן הגעת עם זה. אז אמרתי, יכול להיות שהיא צודקת, אולי אני באמת יותר מדי באטרף על זה שאני לא עוצרת קצת לנשום. אז ב-2017 בעצם החלטתי שאני מפסיקה. וכל הזמן הזה אתם חזקים, אתם ביחד, מאוד, מאוד, לא מתפרקים. והוא מבחינתו, מה שתבחרי נעשה, אם את לא רוצה ילדים, לא יהיו ילדים. אני איתך במה שתרצי, ובאמת לפני שנה וחצי ככה אמרתי לעצמי, טוב, אני אעשה את זה עבורו, כי הוא מאוד רוצה, אבל לא באמת הצלחתי להמשיך עם זה. כי המחשבה של מה זה גוזל ממני, בטח. ככה די השתלטה עליי. והוא איתי, בכל זה. מדהים. בכל זה הוא... מדהים. איך את רואה את זה היום? זאת אומרת, בסיטואציה הזאת, יש איזשהן מחשבות על אותה החלטה לעצור ולא להמשיך? זאת אומרת, את אומרת לעצמך, אולי כן הייתי צריכה, אולי טוב שלא המשכתי, כי הסיטואציה יכלה להיות יותר מסובכת. בסיטואציה הזאת, ששואלים אותי אם יש לי ילדים, אני אומרת לשמחתי לא. לשמחתי, אין לי ילדים שצריכים להתמודד עם המצב הזה. אין לי ילדים שצריכים לראות את הרוע בעולם. כן, לגמרי. יש את הילדים של אביו, עדי, הגדול שלו. מחובר כן. לשלומי, הוא רואה בו אבא שני. אז אני רואה מה עדי עובר, שעדי הוא לא הבן של שלומי. כמה הוא מצפה ומאחל ומקווה כבר לחזרה שלו, שאמרתי, אמא, לי היו ילדים, איך הייתי מתמודדת? בטח. אתם חיים בצפון. נכון. המדהים. המדהים, ברור, חד משמעית, במיוחד בתקופה זו, נכון. אני מניחה. אבל איך אני אגיד את זה? את לא כל יום נמצאת במטה מהבוקר עד הערב. זאת אומרת, יש תחושה שאתם ככה, שאת יותר מכונסת בדברים שככה עוברים עלייך. אני טועה? לא. לא. אני פחות מעורבת ביוזמות של המטה. הייתי מדי פעם. היה לי קשה עם זה. זה כמו שכאילו המציאות תופחת לי בפנים. אני מבחינתי, היום אנחנו ביום ה-160, המחשבה לא באמת מעכלת ששלומי בשבי, ששלומי חטוף. אז כזה, כל יציאה מהבית למטה הייתה קצת ככה מורידה אותי, ואמרתי, טוב, זה לא עושה לי טוב. כן, כאילו, זה הופך את הדברים ככה למוחשיים. למוחשים מאוד. כן, לאמיתיים, ומי בכלל יכול לחשוב על זה כמשהו אמיתי? אני גם לא... שואלים אותי, ראית את העדויות של החטופים? לא מקשיבה, לא שומעת. אני מדמיינת את שלומי יושב בחושך, במנהרה, ולא רוצה לדמיין שמתעללים בו, שמרביצים לו, שהוא לא אוכל, שהוא לא שותה, והוא סטרילי ברמות שאין לו מקלחת, ואין... אני מעדיפה שלא להיכנס לזה. ואת מצליחה? אני מצליחה.
בגלל זה אני עוד עומדת לדעתי על הרגליים. כי אני לא חושבת שהייתי מצליחה אחרת. כן. ומדי פעם החלומות עליו. ספר על חלום אחד. בשבת לפני שבועיים היו לי שלוש חלומות, ששתיים מתוכם על שלומי ואחת על אביב. החלום הראשון זה היה שלוש חלומות כאלה קטועים. בחלום אחד הוא חוזר הביתה, כאילו הוא חזר מהמסיבה, מהעבודה, עם הבגדים השחורים, והוא הולך בכיף שלו, אבל זה חלום שנגמר מהר. בחלום השני... איזה חלום טוב אבל. כל החלומות שלי עליו מלבד, שתיים אולי, כל החלומות עליו היו טובים. ומבחינתי כל חלום כזה הוא מסר שלו אליי. בחלום השני, אני גר ליד ההורים שלי, אז אני באה לחזור הביתה, ופתאום הוא בא לקראתי והוא אומר לי, אבל איפה נעלמת לי? אני כבר שעה מחפש אותך, ואני אומרת לו, מאמי, אני פה, אין לי לאן ללכת. אז בכל החלומות הוא בטוב, היו כמה שפחות, אבל לא רק אני חולמת, זה משהו מדהים, כל כך הרבה אנשים חולמים אותם, וכולם את אותו חלום. מה את אומרת? כולם אותו חלום. איזה חלום? אני חייבת לשמוע. כולם חולמים שהוא חוזר, ושהוא בסדר. לא יודעת להגיד אם בטוב, אבל שהוא חוזר. את מדמיינת את הרגע הזה, את היום הזה שהוא חוזר? את עסוקה בזה? בטח. מה את חושבת שהדבר הראשון שהוא יעשה? מה הדבר הראשון? הוא יחבק אותי ואת המשפחה שלו, זה דבר ראשון. ואני מניחה, למרות שאנחנו מדברים על זה לא מעט, שהוא ירצה לדעת מה קרה לאבי וג'ייק. ואנחנו כבר ממש מתכוננים לזה. אני חושבת שדיברנו על זה, את ואני, שאמרתי לך שאני תמיד מתכוננת ליום שאחרי, אם כולם עסוקים בעכשיו, אני מריצה בראש לא הרבה את היום שאחרי. והיום שאחרי מבחינתי זה לדאוג בו, לדאוג לו, סליחה, לעטוף אותו, לחבק אותו. אני יודעת שהוא מאוד ייקח על עצמו של איך הוא חזר, ואביו לא, ואביו וג'ייק לא. אנחנו איפשהו מאוד רוצים לקוות שבכל התקופה הזאת, בין אם הוא שמע, בין אם לא, אבל שלומי לא בן אדם טיפש, אם הוא ראה בדרך, תוך כדי החטיפה, את המראות בדרכים, אז אני מניחה גם שהוא מבין מה קרה לאביו. אז כן, זה לא רק תהיה התמודדות שלה לחזור הביתה אחרי תקופה כזאת, כן. זה גם הרבה לצערי מעבר. כמו שאמרת, אנחנו, כן, אתם ממש חווים את השכול שעדיין נמצא בתוככם. אנחנו לא, אני אומרת לכולם, אני עוד לא התאבלתי על אביב. נכון, הייתה תקופה של האבל של השבעה, ועוד לא התאבלתי על אביב. ההתאבלות על אביב תהיה יחד עם שלומי שהוא יחזור. אנחנו כולנו, כל המשפחה, כולל של אביב, אנחנו מחכים שהוא יחזור בשביל לסגור את המעגל הזה ובאמת להתחיל להתמודד. כל עוד שלומי לא פה, אנחנו לא מתמודדים. איזה מסדרון זה של תקופה בחיים, שלא עובדים ולא לומדים ולא מתאבלים, והכל עצור והכל עומד. לגמרי. קשה. לגמרי. היה לי איזשהו ניסיון לחזור לעבודה. קצת בשביל להעביר את הימים האלה ש... לא קורה בהם כלום. אבל הראש לא באמת נותן. כן. לא באמת נותן. יש איזה שהם הרגלים חדשים שאימצת לעצמך? או דברים, את יודעת מה, אני אשאל אחרת, מה התקופה הזאת שינתה בך? מה גילית על עצמך? קודם כל גיליתי את העוצמות האלה, שיש בי, גם מבחינת לבוא, אליכם לאולפנים, רעיונות בתקשורת, זה לא הדיפולט שלך. זה ממש לא. כן. גם, זה לקח לי גם קצת זמן. זה התחיל ככה בעצם לקראת ינואר קיבלתי את האומץ. כלומר, אמרתי, די, זה יותר מדי ימים. מתחילים לי לדבר פה על זה שיכול להיות ששומעים אותנו, אז אם יש סיכוי. כן, בעצם סביב השיחה שלנו. נכון. זו הייתה התחלה. נכון, נכון, נכון. נכון, ככה זה היה בינואר. שאני מסוגלת, שאני לא מסוגלת... יש, שואלים אותי מה שלומך, אני אומרת, אצלי זה לא משתנה בימים, זה יכול להשתנות גם בדקות. כן. בשיחה אחת אני יכולה up ו-down
כמה פעמים, אני יכולה לצחוק אחרי כמה דקות, אני יכולה פשוט לא להפסיק לבכות. מתי את בוכה באמת? מתי את מתפרקת? מתי אני מתפרקת? שאני מעלה פוסטים עליו. אז הגעגוע ככה צף. ואת מרשה לעצמך לבכות, להישבר? בוודאי. לפני שבועיים וחצי הייתי ברעים, וזאת לא הפעם הראשונה שהייתי שם. אני, את יודעת, ככה דיברנו על החיבור שיש למקום. והייתי שם עם בני דודים, בני דודים של שלומי, שהם ככה מאוד התחברו אליי ואני אליהם, והם סוג של מעטפת, ונסעתי איתם, ובאותו יום התפרקתי מה שלא התפרקתי כל התקופה הזאת משביעי לאוקטובר. הכל יצא. הכל פשוט יצא. מאז קצת קשה לי להתפרק, כי כאילו באמת התרוקנתי. כן. אבל יש את הרגעים האלה. מה, לראות את המקום שהוא היה בו, שהוא ברח ממנו, נכון. זה מה שככה הציף את הכל? אנחנו רואים תמונות של שלומי כל הזמן. אבל יש מקומות כאלה, כמו נגיד, להגיע לכותל ולראות תמונה של שלומי, להגיע לרעים, לראות תמונה של שלומי. יש מקומות כאלה שהרגעים האלה שאת כאילו פתאום ככה... כן. אז כן, זה מפרק. למה את הכי מתגעגעת? מה הכי חסר לך? שהוא מציק לי. שהוא מציק לי, כן. אנחנו מאוד אוהבים לאפות ביחד. אנחנו הדודים שעושים את העוגות בימי הולדת. אז אני מאוד אוהבת, והוא לאחרונה ככה החליט שהוא נכנס גם לעניין הזה של האפייה. אז תמיד ככה, אני מכינה משהו, פתאום בא, ואני כועסת עליו, למה ככה? זה לא צריך להיות ככה, תעשה ככה, ואת אומרת עכשיו בנקודת מבט כזאת, שכאילו... כן. זה רגעים כאלה, אבל זה רגעים טובים. בטח. שלנו ביחד. ו... בטח. יצא לי להכין עוגות לימי הולדת בתקופה הזאת, כי על זה לא ויתרתי. בכל עוגה אני נשברת מחדש. ומאמי אפרת, מאמי אני צריכה אותך, מאמי תבוא תעזור לי. מדברת איתו. לגמרי. יש לי תמונה שלו ככה, ואני תוך כדי הכנה, אני מסתכלת עליו, אני אומרת לו, מאמי, נו, בוא, אני צריכה אותך, כאילו, תעזור לי. את כותבת לו גם? אני כותבת לו כל יום שישי. אני מעלה פוסט. שאני כותבת דברים שפשוט יוצאים לי, בלי איזושהי כוונה. וכן, יש לי גם יומן שאני פשוט גם מתעדת את הימים שעוברים עליי. זה התחיל קצת מאוחר, בעצם ככה חודש וחצי אחרי המקרה. התחלתי לשחזר קצת אחורה, אז כתבתי, ומאותו יום אני משתדלת כמעט כל יום לכתוב. כן. כי יבוא יום שהוא ירצה לדעת איך עברנו. כן. אז שיהיה לו מתועד. וואו. מירן, לקראת סיום, דיברנו על האפשרות ששלומי שומע אותנו, או כשהוא ישמע אותנו. מה את רוצה לומר לו? קודם כל שאני גאה בו. שאני יודעת שהוא חזק, שאני יודעת שהוא שורד, שאני יודעת שהוא גיבור, הוא חכם. הוא נמצא בסיטואציה שאני בטוחה שהוא יודע לקרוא אותה, והוא מתנהל לפיה. שאני אוהבת אותו, ואני מגעגעת אליו, אני מחכה שיחזור, שיציק לי, שאני אציק לו. החיבוק שלו, הריח שלו, הכל חסר, הכל, הכל, אבל הוא יחזור, אין לי ספק. כן. אין לי ספק. שזה יקרה פשוט כמה שיותר מהר. אמן. ממש, יחזרו כבר. אמן, כולם. הוא ועוד 133. כן. יש משהו נוסף, מירן, שאת רוצה לספר לנו, לשתף אותנו, משהו שאנחנו לא יודעים על שלומי או עלייך? נראה לי ששיתפתי הכל. אני חושבת שלא הרבה יודעים כמה שלומי הוא בן אדם מדהים. כמה הוא בעל תומך ואוהב. את יודעת, סיפרתי השבוע למישהו
אני לא זוכרת למי זה היה, אמרתי, שלומי מאוד קריזמטי, הוא מאוד נוכח, הוא נכנס לחדר, יודעים ששלומי בא, ומצפים לשלומי, ואני כל כך גאה להיות לידו, שזה קורה, זה הבעל שלי. כן. בגיל 38 הוא החליט לעצור הכל, ללכת ללמוד, להגשים את החלום שלו, שלא כל בן אדם בגיל כזה מקבל אומץ ועושה את זה, והוא הגשים חלום, והתעודת סיום שלו של הלימודי עיצוב פנים מחכה לו, ושומרים עליה, אנחנו נלך לקחת אותה ביחד. ואז תבואו לכאן להתראיין יחד. בוודאי. מירן, יקרה מאוד. תודה ענקית, תודה שבאת בנסיעה הארוכה הזאת, כל הכבוד, גיבורה. תודה רבה. תודה על הכל. ואנחנו פה, אנחנו ממשיכות, לא מרפות. ודאי. אז תודה לך. תודה רבה. ותודה גם לטכנאים שלנו, לתום חלד ולנדב ברכה, ותודה לכל המאזינים ולכל הצופים. את כל הפרקים אתם יכולים לשמוע בכל אפליקציות ההזנה, גם ב... ספוטיפיי, חפשו אספת הורים, עקבו אחרינו. אנחנו ניפגש בפרק הבא. ביי ביי.